ספר חדש יצא לאור בימים אלה בהוצאת עם עובד, ישראלית שפה יפה, ספרו של גלעד צוקרמן, פרופסור לבלשנות. ערב טוב לך פרופסור צוקרמן. ערב טוב, כיף לראות. אם כן, בוא נתחיל מההתחלה. באיזה שפה בדיוק נכתב הספר הזה? הספר נכתב בישראלית, לא בעברית, אבל זה קצת מצחיק שאתה שואל, כי בעטיפה בסוף העם עובד כתבו, זהו ספרו הראשון בעברית, וביקשתי שישנו את זה לישראלית. אוקיי. אבל כשאתה, אתה יודע מה, אתה קורא לזה ישראלית, אבל מרבית הציבור יבוא ויאמר, אוקיי, אתה קורא, יכול לקרוא לזה ישראלית או הוטנטוטית, אבל זו השפה העברית, זו השפה שאנחנו קוראים, מכירים כל חיינו. מה בעצם ההבדל בין הישראלית לבין העברית? ובכן, השפה הישראלית היא שפת כלאיים, היא מבוססת הן על העברית שהייתה יפהפייה נרדמת או מת מהלך במשך 1750 שנה, והן על היידיש שהייתה הממלושן או שפת האם של מחיי השפה, למשל בן יהודה, למשל עגנון וכן הלאה, אבל היא מבוססת על שפות רבות אחרות, למשל רוסית, למשל פולנית, למשל ערבית, למשל לדינו. ברגע שאתה מגדיר את השפה שאנחנו מדברים בארץ כעברית, אתה בעצם יוצא מתוך איזושהי נקודת מבט שאנחנו ממשיכים רק את העברית. זאת אומרת שכאילו אבל יש מדוע? פה איזושהי התפתחות אורגנית של העברית. ברור שיש התפתחויות אורגניות, גם לצורך העניין בצרפתית יבוא ויגיד הצרפתי שהוא הולך לאכול המבורגר במקדו, וישנן מילים שנכנסו מהאנגלית, ובכך גם כמובן מהאנגלית נכנסו מילים לכל שפה בעולם, ומהצרפתית, אין מילה בעברית, אין מילה באנגלית, למילה שיק וכן הלאה וכן הלאה. הזליגה הזאת קיימת בכל העולם. מדוע נכון. כאן צריך לשנות את שם השפה? אתה צודק, זאת אומרת, שפות מושפעות מכל מיני שפות אחרות. למשל הצרפתית, או האנגלית, או היוונית, כל הזמן מתפתחות ומושפעות משפות אחרות. אבל במקרה של הישראלית, לא מדובר על התפתחות של השפה העברית, שבמקרה הושפעה מהיידיש ומשפות אחרות, אלא מדובר פה בגנזה, בפן דה סייקל, בסוף המאה ה-19, בגנזה חדשה של שפה שהיא בעצם שפה חדשה. היא מבוססת על כל השפות האלה. זאת אומרת, אנחנו בארץ יוצאים מתוך איזושהי אקסיומה שמדובר על עברית, מכיוון שכאילו יש פה התפתחות. אבל אין פה שום התפתחות. זאת אומרת, יש פה התפתחות גם של העברית, גם של היידיש וכן הלאה. תשמע, מה זה משנה מבחינת השפה שאנחנו מדברים אותה כיום ביום יום? לצורך העניין אתה צודק. נקבל את זה שאתה צודק, אינני חוקר לשון כמוך. מה זה משנה מבחינת הדיבור היומיומי שלנו? זה מאוד משנה. למשל, כשהאקדמיה ללשון העברית מבכה את העובדה שהישראלים אומרים 10 שקל או עברית בשתי שקל וכן הלאה וכן הלאה, מה שהיא בעצם עושה, היא כופה דקדוק עברי על שפה שיש לה דקדוק משל עצמה. זאת אומרת, יש לה היגיון פנימי משל עצמה. למשל ביידיש, אין עניין כזה של כיתוב מגדרי שבו אתה שם את העשרה, שזה ממין נקבה, שם מספר ממין נקבה, יחד עם הבנים, שזה שם ממין זכר. ביידיש אין הבדל בין זכר לנקבה בשם המספר. ולכן בישראלית הדקדוק למעשה, במקרה הספציפי הזה, לא משקף את העברית, אלא משקף את שפות אירופה. זאת אומרת שההבדל הוא שברגע שאנחנו מבינים שמדובר פה על שפה שהיא גנטית שונה מהשפה העברית, זאת אומרת, השפה החדשה היא גם שמית וגם אירופית, הרי שאין לנו שום זכות שבעולם לתקן דוברים ילידיים שמדברים בדקדוק מושלם. זאת אומרת, הדובר הישראלי לא עושה טעויות. רגע, אם הוא אומר, אבל, יש אבל לי גם בשפות הזה... אירופיות, שוב, נחזור אל הצרפתית, נחזור אל האנגלית, והן גם כן שפות עם התפתחות, ישנה בכל שפה איזושהי אקדמיה הקובעת איזשהו רף מסוים ומכניסה מילים, או מנסה לפחות להכניס מילים, וחלק גדול מהקביעות האלה הן קביעות שרירותיות. אז מדוע לא כאן? תשמע, אדם שאוהב פרפרים, כן, מה, הוא יהרוג אותם והוא יתלה אותם בתוך תמונה ואז הוא יסתכל על הפרפרים? לא, הוא ילך ועם איזה זכוכית מגדלת או איזושהי משקפת וילך אחריהם בג'ונגל. אולי הפרפרים יהיו קצת מלוכלכים, אולי אפילו הם יהיו פצועים, אבל אם אתה באמת אוהב פרפרים, אם אתה באמת אוהב שפה, אין שום סיבה להביא משטרת הגירה או משטרה לשונית. תשמע, האנגלית למשל אין לה אקדמיה, למה? כי היא fully fledged, זאת אומרת, היא בטוחה בעצמה, היא בלתי מאוססת. הישראלית לפי דעתי כיום היא כבר שפה שעומדת בפני עצמה, ואל לנו להכריח ולכפות דקדוק עברי על שפה שאינה עברית. מה שאתה אומר זה שברגע שהגדרת את השפה כישראלית, אז אין בעצם לאף אחד זכות לכפות שום דבר. כל אחד ידבר את השפה שלו, ואז אנה אנו באים? איפה השפה שתחבר אותנו?
אתה מאוד צודק. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגדיר מה זאת שפה. שפה למעשה זה אנסמבל ארטילאי של אידיאולקטים, זאת אומרת, השפות של בני האדם הספציפיים. האידיאולקט שלי שונה מהאידיאולקט שלך. שפה היא גם אוסף של סוציולקטים, של דיאלקטים וכן הלאה. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על שפה, אנחנו עושים הכללה. השפה היא לא אורגניזם, היא הרבה יותר כמו זן, כמו אוסף של אורגניזמים. אז איך בכל זאת אנחנו מתקשים זה עם זה? ובכן, מדובר על אקומודציה או נגושיישן, זאת אומרת, מסע ומתן לשוני. כשאתה מדבר עם מישהו בישראלית, לעולם אתה לא מדבר באותה שפה, אבל אתה בסופו של דבר תתקרב אליו או אליה, והיא תתקרב אליך וכן הלאה, ואז אנחנו נתקשר. זאת אומרת, אין פה שום סיבה לכפות דקדוק, כשבעצם התקשורת נעשית על ידי הדוברים הילידים. אני לא יודע כן. אם אתה ראית פעם קצרים, הייתה שם קרן כן. מור, שהיא פקידה באיזושהי לשכת העסוקה, כן. ובא דובר רוסית ואומר לה, אני עבדה, חפש, לא. אז מה היא אומרת לו? אני לחפש עבודה מחר, כן, כן? והיא ממשיכה ככה, זאת אומרת, היא עושה איזושהי אקומודציה. עכשיו, זה כמובן באופן קיצוני, אבל כשאנחנו מדברים, זאת אומרת, כשדוברים ילידים מדברים זה עם זה, הם עושים מסע ומתן לשוני, והם מתקשרים, זאת אומרת, הישראלים של היום שאומרים, וואלה, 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 משהו, משהו, אין להם שום בעיה לתקשר ולהעביר את הרעיונות שלהם. תודה לך על הדברים האלה, הפרופסור גלעד צוקרמן, ולפחות אתה ואני, אני לא יודע באיזה שפה דיברנו, אבל הבנו זה את זה, כך לפחות אני מקווה. תודה לך על הדברים האלה. כיף לדבר איתך, תודה. ארצות הברית, כידוע, מדינה...